תגיד רועי, אם לכל הרחוב הזה, רחוב לוינסקי, היה ריח, איך הוא היה מריח? רחוב לוינסקי, פלפל שחור והל. הגעת למקום הנכון, בזמן הנכון. תיקח חתיכה מזה וחתיכה מזה. הצנועה, הצנועה. הבנתי. כמה שנים? שצברתי בערך 40 רק 40 שנים? אוקיי, הבנתי. ומבחינת הטעם זה אכיל? הדבר היחידי ששואלים אותי כמה זה עולה ואיך משתמשים, זה הרעל הזה. ודור מעביר לדור את הידע שלו ואת הניסיון שלו, וזה באמת חייבים לשמור בשווקים שלנו. כי זה בעצם המקור של האזור הזה, של הרחוב הזה, רחוב לוינסקי. זהו? כן. וואי, כשהתחלתי ליהנות אתם אומרים לי זהו? יאבא איזה כיף זה. בחיים לא הרחתי כל כך הרבה הל. וזה קופץ עלייך. זה ממש חוטף אותך. ככה תבלין אמור להרגיש. אם תבלין לא ממלא אותך ברגע, אז משהו לא בסדר, או שהוא ישן, או שהוא לא שלם. לכן אגב קונים תבלינים בשוק. אז בווידאו הזה אנחנו עושים טיול ברחוב לוינסקי. אחד הרחובות במארג מאוד מיוחד, עירוני, מרקם עירוני מאוד מיוחד, אבל הרחוב הזה הוא אחראי על תבלינים. והיום אני ודדו, רועי דדו, הולכים לגלות יחד מה עומד מאחורי החנויות של התבלינים, האם זה רק מתכונים, האם זה רק תבשילים, ערכות, או שזה גם אמונות, או שזה רפואה, או שזה מסורת. הכל, תבלינים זה החיים. איפה היינו בלי תבלינים? תבלינים גרמו לאדם לצאת ולכבוש את העולם. תבלינים גורמים לנו לצאת ולחפש טעמים חדשים כל הזמן. אנחנו מצד אחד מאוד אוהבים תבלינים, מאוד אוהבים טעמים חזקים, אוהבים אוכל צבעוני. מצד שני, כמעט אין תבלין שגדל פה באזור הזה. אין בכלל תבלינים שגדלים פה, אולי חוץ מהזעתר, וגם הוא לא תבלין, אלא ערבוב של כמה דברים. אז למעשה אנחנו מאוד תלויים ביבוא כן. של תבלינים. כן, רוב התבלינים בעולם מגיעים הודו, אינדונזיה, סרי לנקה, אלה האזורים. הכובשים הגדולים, וסקו דה גאמה, קולומבוס מגיע לאמריקה, רואה אנשים שהוא חושב שהם הודים, אז הוא קורא להם אינדיאנים, רואה את הצ'ילי, אומר זה מספיק קרוב לפלפל שחור, אז הוא קורא לו פלפל. צ'ילי הוא לא פלפל. אין דבר כזה פלפל צ'ילי, ככה אנחנו קוראים לו. רועי הוא חבר קודם כל, והוא מורה דרך, והוא בדיוק עכשיו בתהליך פיתוח של סיור מאוד מיוחד, נכון? שהוא יצא, כן, איזושהי הסתכלות כוללת על עולמות התבלינים, כולם מכל הכיוונים, מכל המנעד, ושוק לוינסקי, יש פה ייצוג וקיבוץ יוצא דופן של חנויות תבלינים, חלקם כאלה, פרק, מפואר, כולם מכירים מהסופרים, וחלקם, ואנחנו נראה אחר כך, מקומות קטנים, צפופים, שאם לא יגידו לך, לא תכירי, ואת כולם שווה להכיר. מה תראה לנו פה? מה זה? קינמון. אז מה זה? קינמון זקן. קינמון זקן. איך הריח? וזה? פה הוא הרבה יותר עדין. לא קינמון. לא קינמון. אוקיי. קסיה. וזה בסדר, הבלבול, כי השימוש בקסיה הוא כל כך שגור ביום יום, שככל הנראה מעולם לא טעמת קינמון אמיתי. הנה קינמון אמיתי. צלוני, מגיע מסרי לנקה. הדרכים להבדיל ביניהם, תראי, שהוא הרבה יותר דק, העיגול, הסלסול פנימה הרבה יותר צפוף, הצבע בהיר, הטעם עדין
עד מאוד, וכמו שאמרתי, הוא בכלל לא מריח כמו שאנחנו כל רגילים. הסגולות הרפואיות שמייחסים לקינמון, קינמון צילוני, 300 שקל לקילו, כל הטעם שאת מכירה מהסינבון וכו', קסיה, 80 שקל לקילו. הטעם, הסינבון, נמצא פה, בעצם קסיה סיני, זה נחמד להרבה ביטות התה, לאורחים שלכם, אבל בחתיכה קטנה כזו, יש הרבה יותר טעם שיש בכל זה. מספרים שהסוחרים הערבים שהיו מוכרים ליוון העתיקה את הקינמון, על מנת להגן על ההשקעה שלהם, סיפרו להם את הסיפור הבא. הקינמון גדל על עצים בטריטוריה של ציפורי טרף ענקיות אוכלות אדם, והדרך היחידה לקצור קינמון, או להגיע למצב שבו אפשר לקלף את גזע העץ, הוא להאכיל את הציפור בבשר נע, בכמויות גדולות, עד אשר היא כבדה כבר ונופלת מהקן, נפלה מהקן, עכשיו אפשר להגיע ולקצור את הקינמון. בשנות ה-20 של המאה ה-20, רחוב לוינסקי היה חלק ממרכז מסחרי. זה היה מארג של כמה רחובות, שלכל רחוב היה תחום פעילות שונה. ועדיין, כשמטיילים באזור, רואים את ההבדלים האלה בעין. תראו, רחוב הרצל מרכז את חנויות הרהיטים. ברחוב וולפסון מרוכזות החנויות של תאורה. אז רחוב לוינסקי זה היה המרכז של דוכני מזון, המזווה התל אביבי. אז איך נכנסו צמחי המרפא לתמונה? כאילו אם אנחנו הולכים 150 שנה אחורה, את גרה באיזשהו יישוב במזרח אירופה או איפשהו בצפון אפריקה וחולים וצריך רופא. אין רופא. אם יש רופא, הוא בעיר הקרובה לביתך, 100 קילומטר, 4 ימים ייקח לך להגיע לשם. אז בצר לך, מחפשים בדרך כלל אישה שמבינה את החיים. למשל, לי לקרוא לך מומחית נגיד רפואה מסורתית, עם יחסית ידע רחב. הידע רחב, אוקיי, הצנועה. אני לא מומחית, כן. יחסית ידע רחב, כמה שנים? שצברתי בערך 40 רק 40 שנים? אוקיי, הבנתי. בסדר. יש איזשהו משהו שהוא כזה מלך, שאנשים באים ומבקשים את זה, שהיית אומרת, זה הדבר שהכי הרבה אנשים מבקשים ממני? הכי הרבה, מבחינת תבלין, צמח מרפא. מבחינת צמחי מרפא. מבחינת צמחי מרפא. אם יש משהו שהוא סופר פופולרי. עכשיו יחסית פופולרי זה מורינגה. מורינגה? יחסית. מה? כי יש לו הרבה תכונות מאוד רחבות למטרה רפואית. גילוי נאות, אני הגעתי לג'ולי לפני כמה זמן וביקשתי מורינגה בגלל ששמעתי שזה עוזר נגד הקרחת. וג'ולי מסתכלת עליי במבט כזה של, כאילו, אוקיי, בסדר, בסדר, אבל לא יזיק לנסות. אז אני חייב לומר שהתוצאות טובות, התוצאות טובות. יש משהו שאנשים לא מכירים? מה שיש לי זה נגיד כהוש שחור. מה זה? סליחה. כהוש שחור. כהוש שחור. כן. הכי פחות, זה אומנם משהו שכן ידוע, אבל פחות מבקשים כי... מה זה אמור, מה זה עושה? זה לבעיות נשים בעיקר. בעיות נשים? אפשר לראות את זה? איפה זה נמצא? מרתיחים אותו, כהוש שחור. כל מיני בעיות הורמונליות, כל מיני בעיות נשיות.
מעבר לזה שג'וליאט עם הממלכה שלה כאן, של צמחי תבלין, של מרפא, של תה וכל מה שדיברנו עליהם, במקור, 1924, נפתח כאן עסק שהמקצוע שלו, שההתמחות שלו, זה קלייה וטחינה של פולי קפה. הערובה שלמעלה, שימו לב, הערובה שלמעלה מביאה אותנו, מתחברת פנימה לתוך החנות למכונה, מכונת נרוסטה די גדולה. זה החיבור של הערובה. הרי לכל מכונה יש מספר סידורי. עכשיו אני נותנת לכם חצי שנייה לנסות לנחש מה תהיה הספרה שרשומה על המספר הסידורי. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 1. זאת המכונה שהמספר הסידורי שלה הוא 1, וזה אומר בעצם שזאת המכונה החשמלית הראשונה לקלייה של פולי קפה, שנולדה כאן ב-1947. אתם יודעים מה הקסם האמיתי של הדבר הזה? זה שזה עדיין עובד. ויש כאן קפה, פולי קפה, שקולעים אותם מדי שבוע במכונה הזאת. תקשיבו, לראות את זה, זה אחד הדברים שאני הכי אוהבת בשוק. יש פה כל הזמן גלגול של דורות, ודור מעביר לדור את הידע שלו ואת הניסיון שלו, וזה באמת חייבים לשמור בשווקים שלנו. החל משנות ה-70 ובעיקר אחרי המהפכה באיראן, עלו ארצה יהודי פרס. זאת הקהילה היהודית הוותיקה והגדולה במזרח התיכון, והם הביאו לרחוב לוינסקי את התבלינים הפרסיים. הם פתחו מסעדות עם המאכלים האותנטיים, ותמיד שמחים לשתף מהידע הרחב בתחום הרפואה הטבעית. בלנגו, איפה קונים? כולם מכוונים אותי למאיר חוביין. הנה, בבקשה, הגעתי למאיר חוביין. הגעת למקום הנכון, בזמן הנכון. איזה כיף. לבלנגו. זה זרעים ממשפחת צ'יה. קוראים לו בעברית מנפנית מלכותית. הזרעים האלה, קטנים. הזרעים האלה, משאים אותם במים רותחים, עם טיפה של סוכר קנדל, וחולטים אותו. הוא לאט לאט מתחיל להיות ג'לי. כשהוא מתחיל להיות ג'לי, אפשר לשתות אותו. שואלים אותו, זה טוב, שותים אותו. זה מאוד טוב לשיעול, ללכה, פותח את כל האזור של הריאה והכל. מה ההבדל בין זה לצ'יה? צ'יה זה משהו אחר. צ'יה זה טוב לקולסטרול, לגליצרידים, יש לו אומגה 3. אוקיי. אבל זה אותו משפחה, אבל לא בתכונות האלה. הבנתי. ומבחינת הטעם זה אכיל? כאילו כן, יש לזה... שותים את הכל, זה נהיה ג'לי. ואמרת שזה עם סוכר, אז זה גם סוכר מתקתק. קנדל קצת, כן. אז אפשר לשחד את הילדים לשתות את זה. כן. איזה כיף. מאיר, מאיזה שנה אתה פה? משנת לא 81. אתה, בעצם אבא שלך, נכון? אנחנו משנת 81 עם אבא שלי. 81. כולל אצל ילדים. תודה רבה. בכיף. עבורי לוינסקי זה הבית. אני מבלה באזור הזה את ה-15 שנים האחרונות. תמיד רועש כאן, תמיד בונים כאן, כמו בכל תל אביב, אבל תמיד יש כאן אנשים יפים ואפשר למצוא כאן אוצרות אמיתיים. ואחד המקומות האהובים עליי בשוק זאת החנות הזאת. מה שלומך אבישי? שלומי טוב מאוד, מה שלומך? אני בסדר. מהניסיון שלי, כן. אני יודעת שמכאן אנחנו לא יוצאים עם מתכונים לתבשילים נכון, למיניהם, אלא אנחנו יוצאים... פה אתם באים קצת למזון רוחני.
לא לאכול. נכון. אחד הדברים שאני אראה לכם זה גופרת נחושת ומלח עלום, שמייחסים להם בצירוף הגנה. זאת הגופרת נחושת, צבע כחול, אל תתרשמו מהצבע, זה חומר רעיל, משתמשים בזה בחקלאות להדברה או לטיהור מים. בכל מקרה צבע כחול הוא צבע נגד עין הרע. מדוע? כי לפי האמונה, עין הרע יש רק על הקרקע. אין עין הרע לא בתוך הים ולא ברקיע. מי שמוליך את העין הרע על פי האמונה זה שדים. לכן אתם תראו בארצות הים התיכון, כמו טורקיה, יוון, כל ארצות צפון אפריקה, צובעים את הגג או דלת ראשית בכחול כדי לסמן לשדים, הבית הזה הוא חלק מהים או מהרקיע. פה אין כניסה, כן, יפה. עוד דבר קטן, אמרתי לכם שזה חומר רעיל, אתם יודעים שהפוליטיקה בארץ קצת רעילה, אבל באימפריה הרומית כשהיו בעיות פוליטיות לא היו משאים ומתנים כל כך ארוכים. יש בעיה, צריך לפתור אותה. אחת השיטות, גופרת נחושת ביין טוב וחוסכים פריימריז, למי שמבין. מלח עלום, המלח הזה יש לו כמה תכונות, בין השאר הוא מונע זיעה. אנשים שלא רוצים להשתמש בדאודורנטים או אלרגיים לדאודורנטים שוטפים במים, מעבירים במקומות שמזיעים, זה מונע זיעה. תכונה נוספת שיש למלח הזה, זה סוג של תרופת הרגעה. אם יש לכם בעיות עם קולגות בעבודה, או אם אתם באירוע שאנשים מסביבכם יותר מדי היפר, אתם רוצים קצת למתן, קחו חתיכה מהמלח הזה, תקטשו אותה, שימו על פסטה או על אורז, ותופתעו כמה מהר הסביבה שלכם נרגעת. הצירוף של שניהם, מי שיש בעיה משפטית, בדרך כלל שוכר עורך דין, זה דבר טריוויאלי. מי שרוצה אבל לשדרג את ההגנה שלו מעבר לתשלום שכר הטרחה, שיקח חתיכה מזה וחתיכה מזה, ישים בכיס או בארנק ויגש עם עורכי דינו לכל מקום שצריך עורך דין. לפגישה, לדיון, לעסקה, לפשרה. הדבר הזה אמור להגן על הלקוח מפני הטעויות של עורכי דינו. יש כאלה ששמים את זה ברכב, קצת לשדרג את פוליסת הביטוח, זה לא מוכר על ידי חברות הביטוח, אבל הרבה אנשים נוהגים עם זה. אני כבר שנים מסתובבת בארנק עם הדבר הזה? השקית שלך, ברור, עם הקמע שלך. רגע, ואנשים באים אשכרה לקנות, נגיד רק כזה, או בכלל מודעים לדבר הזה, בלי שאתה מספר להם? א', לא כולם, מי שמטפל או מי שמתמחה בקטורות נגד עין הרע, משתמש בזה. הדבר המוזר הוא שבכל הקבוצות הדבר היחידי ששואלים אותי כמה זה עולה ואיך משתמשים, זה הרעל הזה. כל היתר לא מעניין. יפה. תודה רבה. זהו? כן. וואי, כשהתחלתי ליהנות אתם אומרים לי זהו? שלום שכן. תודה רבה. אז נוצר פה איזשהו כור היתוך שהוא נורא ישראלי מן הסתם, של טעמים מכל הקשת, שזה, בתכלס, זה המטבח הישראלי. מה זה מטבח ישראלי אם לא פיוז'ן? אחד המטבחים אולי היחיד בעולם שעדיין בהתהוות. מגיעה לפה ויכולה למצוא, זה מגיע מהצד הזה של הגלובוס וזה מגיע מהצד השני, והכל נמצא כאן, אחד ליד השני. מאז שיצאו מיפו, בעצם המסחר התרכז כאן. כן. בין אם זה, כמו שאמרנו, אם זה תאורה, אם זה רהיטים, אם זה טקסטיל. כן, לא סתם קוראים לאזור מרכז מסחרי. אז זה ברור ששוק לוינסקי זה המקום שבו אתה מוצא תבלינים, אגוזים, כלואים וכן הלאה. חוויה ונקודת מוצא קולינרית. תבוא לכאן, תמצא רעיונות. נכון. וואי, איזה כיף. יאללה, סיפרנו סיפור קטן, קצר. הראינו היום את הרחוב הזה מזווית אולי טיפה שונה, כי בדרך כלל בעשור האחרון מגיעים לכאן לאכול את הבורקס ולטעום את הדגים.
שזה גם מאוד מאוד מומלץ, אבל היום רצינו ככה ללמוד, להתעמק ולהעמיק קצת בנושא של התבלינים, כי זה בעצם המקור של האזור הזה, של הרחוב הזה, רחוב לוינסקי זה רחוב התבלינים. כן.